לב העבודה עם פלואנטיו הם עשרות אלפי הסרטונים המושקעים מסדרות טלוויזיה, סרטוני וידאו, חדשות ועוד, אשר גורמים ללימוד השפה להפוך להיות אמיתי וכיפי. פלואנטיו מביא לכם את התוכן באמצעות כתוביות אינטראקטיביות. כשמעבירים את סמן העכבר מעל מילה מסוימת, הסרטון מושהה מיידית ונותן לכם עוד מידע עליה. תראו תמונה, הגדרה של המילה ועוד דוגמאות לשימושים השונים של אותה מילה הנכתבו בדיוק עבורכם. ניתן אפילו לראות את השימושים השונים של מילה מסוימת בסרטונים שונים. כנסו לחלונית הלומדה ושם תראו את הסרטונים שראיתם כמשחק למידה המותאם אישית אליכם. השאלות הן כיפיות, מלאות בהומור ונוצרו באמצעות סרטונים במיוחד בשבילכם, באמצעות מעקב אחר ההתקדמות. פלואנטיו עוזר לכם למצוא את התוכן האידיאלי עבורכם. תוכלו אפילו לראות כמה מילים בווידאו מסוים אתם מכירים, לפני שתראו אותו. המערכת תמיד תזכיר לכם מתי הגיע הזמן לעשות חזרה על מה שכבר למדתם. לפלואנטיו יש חומר המותאם לכל הרמות, ממתחילים ועד לרמה של מתקדמים. פלואנטיו השקיעו מחשבה רבה ברשימת הקליפים כך שלעולם לא תרגישו עבודים. תוכלו לעצב את דף הבית שלכם. יש לכם אפשרות ללמוד על כל נושא שתבחרו, גם באפליקציה. בכל שבוע מוסיפים סרטונים חדשים כך שלא יחסר לכם אף פעם מה ללמוד. פלואנטיו היא הדרך החדשה ללימוד שפה מבוססת על סרטונים ומותאמת אישית אליכם. ירשמו היום ותתחילו לשפר את השפה החדשה שאתם רוצים ללמוד בדרך כיפית כפי שלא דמיינתם שקיימת.